שלום לכם, זה החודש האחרון של שנת 2019, חודש מלא אור ושמחה כי זה חג החנוכה שלנו, ואנחנו צוות עניין ראשונים מסתכלים אחורה על שנת 2019 בגאווה גדולה. הכנו הרבה מאוד כתבות יפות ומרגשות וחדשות, וגם במגזין הזה, במגזין 204, נתחיל בכתבה שאולי תזרוק נקודת אור על אחד מפעילי תבל ים המלח שלנו הגובע. בירידות סדום, הצלע נוטף דימה, כביש מתבטל, אנשים בלי מנוחה, רוחות במוסה, זה ים המלח. חצוי בבדידותו, לצל הרים ליבונתה, אנוס משני צידיו, מאנשים בלי רחמה, נתון לחסדינו ים המלח. ושם המליך מלאכים, נתן בריאות לגוף לנשמה, אחד מנפלאות בריאה. עכשיו ממלך הפך לביצה, בדרך אל הבנק זה היה המלך. בעליות סדום, מסעיות ומעלות, עושות זהב לבן, הכל חתום על ניירות, ומאחורן משאירות נתון חיים את ים המלח. ים המלח ניצב אל מול ידן, שתיקתו ליבו יבש, טיפה הפכה למלח, חבויים בסודותיו, טיפה, טיפה ים המלח. ושם המליך מלאכים, נתן בריאות לגוף לנשמה, אחד מנפלאות בריאה. עכשיו ממלך הפך לביצה, בדרך אל הבנק זה ים המלח. ביום שבעתיד לבוא עליו עוד נספר, היו היה פה פלא, אגדה שתאמר, ואז יהיה כבר מאוחר מדי לים המלח. שלא יהיה כבר מאוחר מדי לים המלח. לא מזמן, לפני כמה חודשים, בשיא הקיץ, טיילנו בנפסלים החיים בפסטיבל ברחובות.
עירית, חברתנו לצוות, משתפת אותנו בסיפורו המרגש של אביה, קורא הפחם בזמן מלחמת העולם השנייה. בספרה של סוזן ורלנד, הרשימה של ליזט, שולח מקס מכתב לליזט. ליזט היקרה מכל. אני עובד בכפייה במכרה פחם במשך 10 שעות ביום, ועובר אחת לחודשיים ממכרה למכרה. בחורף אני לא רואה אור יום, והרטיבות התפועה של הקרקע חודרת מבעד לסוליות הבלויות של מגפיי. אני שונא את גופי המרופש, שונא את עצמי. בעצם אני חושב על פסקל, ואני חושבת על אבא שלי. בשנת 2011, בהיותי בהולנד, אצל בני גלעד, שלמד באזור גבול בין בלגיה, הולנד וגרמניה, קראתי את הספר, ולעיניי הופיעה דמותו של אבי, שכנער עזב את פולין ונדד באירופה, הוחזר לפולין, ובסופו של דבר הצליח להגיע לבלגיה. בבלגיה הוא קיבל היתר מיוחד לעבוד במכרות הפחם, ובשבילו זה היה אושר גדול. הזיכרונות, שהיו מעטים מאוד כי הוא לא נהג לדבר, היו על חבר טוב שהיה לו שם, ועל ההצלה בעצם של מזון ומקום מגורים ולינה. ביום חופשי, ביום ראשון החופשי, הצעתי לבני, בואו ניסע ונראה מה הסבא עשה בבלגיה. וכמובן שגלעד הסכים, כי הזיכרונות שלו מאבא, מסבו, היו מעטים מאוד. הוא היה צעיר מאוד כשאבי נפטר. שמנו פעמינו ועברנו את הגבול לבלגיה. כשהגענו לליאז' ושאלנו מקומיים, היכן נמצאים מכרות הפחם שסביב ליאז'. אז אמרו לנו, מכרות הפחם סגורים כבר משנות ה-70 של המאה הקודמת, אבל יש מכרה בלני שהוא מוזיאון היום. כדאי לכם לנסוע לשם. ואומנם, הגענו למקום, זה נמצא במרחק של 3/4 שעה נסיעה מהעיר ליאז'. האזור הוא אזור גבעות, גבעות נמוכות, והוא די קודר.
הגענו למכרה הפחם והצטרפנו לסיור מאורגן שיצא לעומק האדמה. התרגשנו להיכנס ולשמוע על אורחות החיים של קורי הפחם. הבנו שאור יום לא היה שם. בבוקר הם נכנסו למעבי האדמה ומדובר בתנאים של לחות ואבק וסכנה למחלות ריאה ולהתפוצצויות בתוך מעבי האדמה. ראינו את כלי העבודה שלהם, נסענו בקרונית והרגשנו את הלחות ואת הקור. אני הסתכלתי על גלעד וגלעד הסתכל עליי ולא האמנו. לא האמנו שאנשים, וזה לא אנשים זרים, זה אבא שלי, שככה הם חיו והם עשו הכל כדי לפרנס את עצמם ולהגיע במסע הזה לארץ ישראל. כשנכנסתי למעבי האדמה, הופתעתי ונדהמתי מה אבי, שהיה נער בגיל ההתבגרות, היה צריך לעשות. הזיכרון הזה הוא זיכרון חרוט, והוא מלווה אותי מילדות או מבגרות בעצם. וכשאני מדברת על זיכרון חרוט, יש בו הרבה כאב. יש בו הרבה כאב על סבל ועל הדרך שאבא שלי היה צריך לעבור במהלך חייו, ועל זה שבעצם לא היה לו גיל התבגרות. הוא לא היה איש של דיבור, הוא היה איש של עבודה. וכשהוא ירד למחסן שלו ולגינה שלו, והיה עסוק שם בעבודה, הבנתי שזה בעצם אולי חזרה למעבי האדמה. בגינה כולנו חווים רגעי געגועים, געגועים לאנשים שבעיקר נמצאים רחוק מאיתנו או שחסרים לנו. געגוע, הגדרה מילונית. געגוע הוא רגש המורגש כאשר קיימת תחושת נוסטלגיות, כמיהה או תשוקה לאדם מסוים, לרעיון מסוים או לזיכרון מסוים אשר לא נמצא בסביבת המרגיש. אתם יודעים? אני ממש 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 חשה געגועים גדולים מאוד לנכדים שלי. יש לי נכדים בארץ שאותם אני רואה לעתים קרובות ואני שותפה לחיים שלהם. ויש לי שלושה נכדים בארצות הברית שאותם אני רואה פעם או פעמיים בשנה. הגעגועים שלי הם געגועים בבית. בבית שבו גדלתי ובבית שבו גידלתי את ילדיי. בעיקר געגועים לבעלי, לחבר הטוב שלי, לבן זוגי, שלח לפני הרבה מאוד שנים ולא נמצא איתנו. אני מאוד מתגעגעת לאחד הבנים שלי. שמו שאול, הוא נפל בצבא לפני 27 שנים, ומאוד חסר. אחד הדברים שאני מתגעגע הכי הרבה, זה בעצם להורים שלי. בסך הכל אני חייתי עם ההורים שלי באורוגוואי, חייתי סך הכל 20 שנה. היכולת ההשוואה הזאת בין זה שיש נכדים פה, שאני כל כך שותפה לחיים שלהם, ויכולה להריח אותם ולחבק אותם whenever I want, לעומת נכדים שישנם שם, ואומנם באים, ואומנם יש סרטי וידאו, ואומנם אני מקבלת דיווחים מה הם עושים, אבל זה שאין את המגע, זה שהם עסוקים בדברים שאני ממש ממש לא מכירה. אני יודעת מה זה פוטבול, בייסבול, כל מיני חוגים של מעודדות, זה לא ההוואי שלי. זה לא דברים שאני מכירה, וכשהם מדברים על זה אני רואה שיש פער בין מה שאני מכירה ובין החיים שלהם.
והמרחק הזה יוצר געגועים מאוד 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 גדולים. התקשרות שלנו זה לא היה כמו היום התקשורת שיש, אלא זה היה מכתב פעם בשבוע, 10 ימים. זה במצב טוב, שכאילו אני הייתי עונה, למה לא תמיד היה לי הזמן והחשק לענות. אז נכון שהתקשורת היום מאפשרת לדעת כמעט ברצף מה קורה, אבל לדעת מה מרגישים ומה חשים, וחוסר היכולת לתת את החיבוק לילד שלא מרגיש טוב, וחוסר היכולת לתת נשיקה למישהו שפתאום באותו רגע אני מרגישה פרץ של געגועים, זה, הייתי אומרת, כאב לב אחד גדול. טלפון אחד קטן מעורר שוב געגוע, איך מתוך הסדק מבעבע. וככל שהזמן חולף, הגעגועים גוברים והעיניים דומעות, ואם לא תמיד אני יכולה לעצור אותם, וטוב אולי שזה גם כך. הזמן הוא חלק ממני, הוא חלק מהמשפחה שלי. עוד שנייה, תעצור. הבעיה היא שאני בעצם צריכה לספר בעצם על עצמי, ואף פעם לא עשיתי את זה. אני לא דיברתי ולא העליתי בפני קהל ובפני אנשים את מה שאני חוויתי באותו זמן שזה גם קרה, וזה אפילו מאוד קשה. זה אפילו מאוד קשה לי לחזור ולנסות לעשות ברוורס את כל השנים האלה שעברו מאז. גם המשפחה, ושאני הייתי צריכה לקחת ולאבד עם עצמי את הזמן הזה. איך מתוך הסדק מבעבע, תעצורה, בדיוק שחשבתי ששכחתי ואיך שנגמלתי. האמת שלא שאלתי הרבה מאוד דברים בקשר למשפחה שלנו, המשפחה הבסיסית, ויכול להיות שבגילאים האלה לא כל כך שואלים, ובעצם אני יצאתי מזה שאני יודע מעט מאוד על המשפחה שלי, ושני ההורים שלי נפטרו שהיו יחסים צעירים, שהיו יחסית צעירים, 66-65, ובעצם אני נשארתי בלי לדעת הרבה, ומתברר שגם אחותי, שהיא 11 שנה מבוגרת ממני, גם היא לא יודעת הרבה, או לא יודעת הרבה יותר ממני. הוא היה חלק של המשפחה, חלק מאוד פעיל. הוא היה המגנט של האחים שלו, והחוסר שלו מורגש בכל כיוון. אנחנו המון מדברים עליו, הנכדים יודעים בדיוק מי הוא, והחברים מהיחידה שלו זוכרים אותו לטוב, הם באים כל יום הזכרה וכל יום הזיכרון, והוא לא נשכח, הוא חסר, פשוט חסר. אם זה בחינוך של ילדים, ואם זה בלהיזכר בדברים נהדרים שעשינו, אם זה בלהיזכר בטיולים נהדרים שעשינו, אם בצחוק ואם זה בחיבוק, ויותר מזה לפעמים בלילות שאתה לא מרגיש טוב, או שאתה צריך איזושהי עזרה, למי אני אבקש עזרה? מי ייתן איזושהי תמיכה? הדברים האלה הם לא פשוטים. וככל שחולף הזמן, וככל שאני מתבגרת, הדבר הזה הוא יותר עוצמתי. מה שאני כן הייתי רוצה, עם כל הגעגוע ועם כל הכאב, איזשהו מרגוע למחשבות, משום שהמחשבות האלה לא יחזירו לי את הזמן. השיחות האלה והמפגש הזה עם ההורים בערב, ושאבא שלי מוזר, פולני וזה, אבל היה שותה מטה כל ערב יחד עם אמא שלי, זה היה פולחן כזה, ולפעמים אני גם הייתי מסתרף. ואחד הדברים הנוספים שאני מתגעגע הכי הרבה, זה שיש עדיין שני חברים מהילדות שאני בקשר איתם באורוגוואי, במונטווידאו, ואיך שאני מגיע לשם, למה אני מגיע יותר מה שהם מגיעים לפה,
איך שאני מגיע לשם, שזה קורה פעם בכמה שנים, הדבר הראשון שהם אומרים לי, דני, אתה זוכר שהיינו יושבים עם אבא שלך, הוא היה מקריא לנו שולם עליכם בערב, והיינו יושבים ושומעים ולומדים על כל הדברים האלה שאבא שלך הקריא לנו. את זה הם מזכירים לי דבר ראשון שאני מגיע לאורוגוואי. זה כאילו משהו שחיבר אותנו בצורה בלתי רגילה, והאמת שלזה, לדברים האלה, אני באמת, באמת מתגעגע. וכמובן, הגעגועים לא נעלמים, להפך, נהיים, מזכירים לנו, מתעוררים בנו בצורות אחרות, וכל פעם אתה תופס משהו שאתה אומר, וואלה, אני מתגעגע לזה. איך טלפון אחד קטן מעורר שוב געגוע, איך מתוך הסדק מבעבע תעתוע, בדיוק שחשבתי ששכחתי ואיך שנגמלתי התמכרתי. חברים, גם אלה החברים שלנו. חבר אחד לימד אותי לשיר, חבר אחר לימד אותי לשמוח, גם חברתי הציע לי לקחת קצת אוויר ואת הרע מהר מאוד לשכוח. היה מי שלימד אותי לבכות, היה מי שעזר לי גם לסלוח מכל הנטיפות, האלבונות והמכות, נשאר לי רק אל תוך עצמי לברוח. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. קיבלתי מכולם את המיטב, את הכנות ואת מגע האושר, קיבלתי קרן שמש וירח וכוכב, את קו הרחמים, את קו היושר. עכשיו אני פוסע לי לאט, ומעלי זורחת לה השמש, חשבתי לי לתת פה לכולכם אחד אחד את מה שחבריי נתנו לי אמש. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. חברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך
נתן לי החבר הכי קרוב מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב החבר הכי קרוב ולפינת הנהיגה שלנו, כיצד נוהגים נכון במעגלי התנועה. שלום רב, היום אנחנו נדבר על מעגל תנועה, התנהגות במעגל, אנחנו נראה מה תפקידו של המעגל ואיך לצאת ממנו בשלום. התקנה אומרת חובה על הנהג לתת זכות קדימה בתנועה בדרך החוצה את דרכך שבמקרה המעגל היא תבוא מצד שמאל. חלה חובה לאפשר לרכב הנמצא בתוך המעגל להמשיך בנסיעתו באופן חופשי. לפנינו מקרה שבו לא ניתן זכות קדימה לרכב הנמצא בתוך המעגל ומאלץ את הנהג שנמצא במעגל לבלום למניעת תאונה. לפנינו מקרה נוסף שבו אנחנו רואים אי מתן זכות קדימה בכיכר, דבר המסכן את כלי הרכב. אפשרות יציאה מהנתיב הפנימי ימינה אל הנתיב החיצוני תוך בקרה וזהירות מרבית אל הנתיב השמאלי בדומה למצגת במעגל. יש לזכור היטב חובה לאותת ימינה וחובה לתת זכות קדימה לרכב בנתיב החיצוני במיוחד כאשר זה ממשיך ישר בתוך המעגל. סיכום קצר. מעגל תנועה והתנהגות נכונה מאפשרת את זרימת התנועה. במקרה של עומס תנועה בכניסות למעגל, רצוי, והדגש על רצוי, לאפשר לרכבים הבאים גם מצד ימין להשתלב בתנועה על מנת שהתנועה תזרום. התנהגות נבונה וחברתית מעלה את הסיכוי להגיע בשלום הביתה. תודה רבה. זהו, כאן סיימנו חג חנוכה שמח לכולם ולהתראות במגזין הבא.